שלום לכולם ולכולן, צהריים טובים. אנחנו כאן במפגש נוסף של עיניים על עזה, סדרת המפגשים שמשלבת למידה עם מחאה. אנחנו עדיין בצל ההפגנה המרשימה ואפילו מרגשת שנערכה במוצאי שבת בתל אביב, שהמחישה לכולנו שאכן רוחות חדשות מנשבות בקרב הפלסטינים של 48, כלומר הפלסטינים אזרחי ישראל. עד לא מזמן הפגנה שכזו הייתה משהו שלא ניתן היה להעלות על הדעת. זה כלל לא מובן מאליו שעשרות אלפים מהקהילה הפלסטינית בישראל עולים לתל אביב ומנכיחים לא רק את השפה הערבית במרחב הציבורי, אלא גם את נקודת המבט הפלסטינית, את החוויה הפלסטינית ואת השאיפות הפלסטיניות. מה שהיה משמח במיוחד זה הקריאה שלהם, הקול החזק והברור שהושמע, שהקריאה הזאת לא נפלה על אוזניים ערלות. עשרות אלפי יהודים הצטרפו להפגנה וביטאו סולידריות ותחושת אחווה ושותפות גורל עם אחיהם הפלסטינים. ברוח זו, ובהמשך לדבריו של פאדי אבו יונס ביום שני, אנחנו שמחים במיוחד ושמחות לארח את דוקטור פאחרה אלון מארץ לכולם. היא תדבר על תפקיד המפתח של ערביי 48, הפלסטינים אזרחי ישראל, במאמץ לפתור את הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. פאחרה היא בעלת תואר דוקטור בפתרון סכסוכים מאוניברסיטת ג'ורג' מייסון, היא בעלת רזומה עשיר של עבודה וייעוץ לארגוני או"ם, לארגוני החברה האזרחית בעולם הערבי ובישראל. בבקשה, פאחרה, הבמה שלך ל8 דקות, אחר כך נפתח את הדיון לשאלות בצ'אט. תודה רבה שהצטרפת אלינו. אני מיד אעשה לך unmute. רגע. הנה, לא. ליאור, למה אני לא מצליחה לעשות את זה? רגע, הנה, זהו, עכשיו. מעולה, המון תודה לך. תודה איילת, ותודה רבה על ההזדמנות, ותודה לכם שבחרתם להיות פה היום בשיחה בנושא הזה. זה גם מראה על המחויבות שלכם ועל הרצון אולי לחשוב בצורה אחרת גם על היחסים בין הפלסטינים לישראלים וגם על היחסים בין יהודים ופלסטינים בתוך ישראל. אני שמחה על ההזדמנות הזאת לדבר על מקומם של הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, ואולי לתרום קצת לתוכן הזה של להביא תוכן חדש בתוך המרחב הציבורי. ובעצם אני גם בשיחה שלי אני רוצה לשחרר את המושג עלינו כגשר לשלום. הכוונה שלי לא לדבר על הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל כגשר לשלום, אלא אני כל הזמן גם בחיפוש מושג חדש שהוא בעצם משקף את השינוי באופי של הסכסוך הפלסטיני-ישראלי וגם במקומם בתוך הסכסוך הזה כשחקן מרכזי בתוך הסכסוך, אבל גם בשחקן מרכזי בפתרון הסכסוך. אני מחפשת את המושג הנכון, אני עדיין לא רוצה לוותר על נטבחים מסוימים בתוך המושג של גשר לשלום והתייחס לזה בהמשך. אני רוצה לקחת ממנו, אבל אני רוצה מושג חדש. אני גם לא מתכוונת להגיד שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל הם לא קורבן להדרה וגזענות ופשיזם ודי-לגיטימציה בתוך ישראל. אני חושבת שהזהות המרכזית שלהם בתוך ישראל הם כן קורבן, אבל בטענות שלי אני רוצה להוסיף עוד נטבח על השיח שלנו על הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, שטמון בהם פוטנציאל מאוד משמעותי כסוכן שינוי לסייע ולסיים את הכיבוש ולפתור את הסכסוך הפלסטיני ישראלי. זאת אומרת, אם היו שואלים אותי על הכותרת, אני הייתי אומרת התפקיד שלהם בסיום הכיבוש וקידום פתרון לסכסוך הפלסטיני ישראלי. ואני מאוד חושבת כשאנחנו מדברים על הסכסוך הפלסטיני ישראלי צריך כן לשים במרכזיות שלו הכיבוש הפלסטיני ישראלי וסיום הסכסוך. זאת אומרת, המילה סיום הכיבוש היא צריכה להיות כמילת מפתח כשאנחנו מדברים על פתרון הסכסוך. זה לפחות, אני רוצה להגיד שב-15 השנים האחרונות אני ממש נעה
בין פלסטין לבין ישראל וגם בין העולם הערבי, ומדברת כל הזמן על הנושא של סיום הכיבוש ופתרון הסכסוך. ואז אני גם רוצה לטעון שכדי לגעת בתפקידם של הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, אנחנו צריכים לפרוץ את הגבולות ולדבר עליהם לא רק בשיחה בתוך האזרחות הישראלית, אלא אנחנו צריכים להרחיב את הקונטקסט לכל המולדת, בין הנהר לים, וללכת בשיחה יותר על חזון מדיני. ואז כשאתה בתוך השיחה הזאת על חזון מדיני, יותר ויותר מתבהר לך איפה בעצם התרומה של הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל. זאת אומרת, כשאנחנו בשיחה רק על אזרחות ולא על כל המולדת, קשה לנו לחשוב לעומק על באמת על התפקיד של הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל. אז צריך להרחיב את הקונטקסט. אני עוסקת כרגע ביוזמה פוליטית שקוראים לה ארץ לכולם, שבעצם ארץ לכולם, אני אתן קצת על ארץ לכולם ואגע יותר למה אני חושבת הפלסטינים הם נקודת מפתח, וגם מה האתגרים, אם אספיק, אם לא אז אנחנו נספיק. בעצם ארץ לכולם מנסה לקדם חזון מדיני, להגיד שיש פה דו-לאומיות, יש שני לאומים שבעצם הם חולקים, נמצאים בתוך המולדת הזאת בין הנהר לים. חזון ארץ לכולם רוצה לקדם זכויות קולקטיביות ואינדיבידואלית לשני העמים, והוא בא גם לפרק את כל מנגנוני השליטה והאי שוויוניות שנמצאים בכל המרחב הזה. הוא רוצה לקיים מבנים שוויוניים ולפרק גם את העליונות היהודית וגם את האי שוויוניות, אבל הוא גם מקדם הגדרה עצמית לשני העמים, במובן שהוא מקדם שתי מדינות עצמאיות בתוך גבולות 67, אבל הוא מקדם גם מודל קונפדרלי וגבולות פתוחים בין הפלסטינים לישראלים, במובן שהפלסטיני יכול לנוע בכל המולדת וגם לגור בכל המולדת, וגם היהודי יכול לנוע בכל המולדת, אבל תוך כדי תיאום בתוך המוסדות הקונפדרליים, בעצם השוויון בין שני העמים. וחזון של ארץ לכולם חושב על בעצם תהליך של פיוס בין שני העמים. עכשיו, אין ספק, אוקיי, אחר כך. זאת אומרת, חזון של ארץ לכולם בעצם מצד אחד מביא לנו את כל הקבוצות הפלסטיניות ביחד לדיון על חזון מדיני עם היהודים. אוקיי, כשאתה חושב על פתרון הסכסוך, אתה מביא את הקבוצות הרלוונטיות לזה. וכשאתה חושב על הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, אי אפשר להתעלם שהפלסטינים כשאנחנו מביאים את הקבוצות הפלסטיניות השונות, 67, התפוצות, הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, לדיון משותף, שזה קורה כרגע, על חזון לאומי פלסטיני, הפלסטינים בישראל הם היחידים שבעצם מקיימים מגע בין אישי יומי בין היהודים, עם היהודים. הם מהקבוצות הפלסטיניות הייחודיות שבונות שותפות, שהם בעצם ביום יום נפגשים עם היהודי, הם בונות שותפיות למאבק, יש להם יחסי חברות, הם מכירים את החסמים הפסיכולוגיים והפוליטיים בתוך החברה היהודית, ועוד הרבה דברים. הם גם נאבקים נגד הגזענות והם קורבן, אין ספק, אבל חלק מהם מקיימים יחסים יומיומיים שמעבר, ואני טוענת שנבנה לאורך השנים חוזה מוסרי ופוליטי על ידי הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל כלפי היהודים, שהוא מעבר למה שהמדינה מנסה לבנות לנו. המדינה מנסה לפרק ולפרק את המשמעות של האזרחות אצל הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל. לעומת זאת יש חוזה, שאני טוענת שיש חוזה פוליטי ומוסרי שמתפתח בין חלק מהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל לבין היהודים, שהוא בעצם יש לו כוח מאוד משמעותי. כשהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל נפגשים עם האנשים מהתפוצות ועם האנשים מ-67, אין ספק שהכובד של המאבק בכיבוש, באפרטהייד, עבר בשנים האחרונות לתפוצות. התפוצות יותר מבטאים את הרצון במאבק. אז כשהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל נפגשים עם כל הקבוצות הללו, אני רוצה להגיד שלאחרונה אני השתתפתי בכנס השנתי לפלסטין, ונפגשתי כמובן עם אינטלקטואלים פלסטינים מכל העולם. נדבר אחר כך על השינוי שנוצר בעשור האחרון, שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל משתתפים יותר
בדיונים בין הקבוצות הפלסטיניות השונות, ואז זה גם מביא התרומה שלהם לתוך השיח הזה. כשהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל נפגשים עם הפלסטינים מהתפוצות ומ-67 וחושבים ביחד על החזון עתידי לסכסוך או על הסוגיה הפלסטינית, אני טוענת שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל הם היחידים שמעוררים שאלות מוסריות ופוליטיות על האחר היהודי. כשהם נפגשים עם הפלסטינים מהקבוצות הפלסטיניות השונות, הם גם מאתגרים מוסרית ופוליטית את החברה היהודית על הצד השני, אוקיי? זה ה-added value שלהם. נדבר על זה אחר כך. כשהם נפגשים עם הפלסטינים מהתפוצות ומ-67, כשמדברים על חזון לעתיד הסוגיה הפלסטינית, אין ספק שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל מעוררים את ההכרה הלאומית ליהודים בתוך המולדת. הם מעוררים את השאלה הזאת. אנחנו לא יכולים להתעלם שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל מכירים בלאומיות, מכירים שיש פה עם יהודי שנמצא בתוך המולדת, גם אם אנחנו מתווכחים על ההיסטוריה, אבל הם מכירים בזכויות הלאומיות והאינדיבידואליות כעם יהודי. התפוצות היום מציעים, רוב האנשים בתפוצות מציעים היום פתרון של מדינה אחת, כשהם מדברים על זכויות מדינה אחת פלסטינית וזכויות אינדיבידואליות ליהודים. הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל מביאים את השיח על זכויות קולקטיביות והכרה בזכויותם הקולקטיביות של היהודים. נקודה נוספת שאני חושבת שהם גם מעוררים אותה. אני רק עוד, אם תוכלי... עוד דקה? דקה. אומייגאד. טוב. אני חושבת שהפלסטינים אזרחי מדינת ישראל מאתגרים את המאבק האלים בתוך השיחות הללו. אני הייתי רוצה לדבר שהם מאתגרים את הנושא של ניהול, כשהם מדברים עם היהודים, הם מאתגרים את הנושא של ניהול הסכסוך, שאי אפשר להמשיך בלי לדבר על הכיבוש הפלסטיני הישראלי. אנחנו מאתגרים בתוך החברה המשותפת, כשאנחנו מונים חברה משותפת, אנחנו מאתגרים את העליונות, ואנחנו בונים מבנים שוויוניים בכוח, שהם בעצם יכולים להיות אבן יסוד לכל המולדת. אין ספק שהחברה המשותפת עדיין לא תורגמה פוליטית, ועדיין האם היא חברה משותפת למאבק על גזענות ופשיזם, או היא עדיין נשארת בתוך החברה האזרחית, האם היא משהו מדיני, איך אנחנו רוצים לבנות חברה משותפת שהיא בעצם תעשה לנו אבני יסוד לכל המולדת. אחר כך אני אגיד מה האתגרים שהפלסטינים, למה זה לא מתורגם פוליטית השיח הזה אצל הפלסטינים, ולמה אנחנו נשארנו ב-92 על גשר לשלום, ולמה אנחנו עסוקים בלהדוף את הגזענות והדה-לגיטימציה, ועדיין לא פורצים את סכום אפס שהימין הצליח בעצם לשכנע את כולנו שאין פתרון לסכסוך, וכולנו נמצאים בתודעה נצורה, גם הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל. תודה רבה, פחר. זה ממש היה קצר. כן, לא בסדר, אבל הנה, יש לך כבר הזדמנות לענות על שאלות ולהמשיך. כותב עידו, הוא אומר, זה מבט רחב ומשכנע, אבל הוא שואל מה, אולי באמת שתרחיבי, את בדיוק התחלת לדבר על זה, מה הפלסטינים של 48 יכולים לעשות, אם הם צריכים בכלל לעשות, גם כדי לפנות ליהודים, מה בדיוק הם צריכים לעשות, להרגיע אולי את החששות של הציבור היהודי, זה בכלל התפקיד שלהם להרגיע את החששות, ומצד שני, כלפי הציבור הפלסטיני, הרחב יותר מצד שני, הם צריכים להרגיע את החששות שלהם. איך אפשר לעשות את זה? טוב, אני אגע בכמה נקודות שכמובן שזה לא צריך שיחה יותר לעומק. אין ספק שהיום אין אמון בין שני העמים, אבל אני לא יכולה להתעלם שככל, יש שני דברים שאולי אתייחס להם, שאצל הפלסטינים, אצל הפלסטינים בגדה, יש תמיד את השיחה שאין שותף בצד השני, וגם אצל היהודים פה אין שותף בצד השני, ויש לנו שיחה שרוב הפלסטינים רוצים לזרוק אותנו או להשמיד אותנו, ויש גם שיחה בצד הפלסטיני בגדה ובתפוצות שאין בעצם שותף יהודי שכן רוצה שוויון לאומי ואינדיבידואלי, והוא לא רוצה לגרש את הפלסטינים, והוא לא רוצה לסיים את הפרויקט, הוא רוצה להרוס את הפרויקט הלאומי הפלסטיני. והתפקיד של הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל היום, יש להם תפקידים, הרבה תפקידים. קודם כל אנחנו צריכים כן לאתגר
את השליטה הישראלית על הפלסטינים ב-67 וגם את כל המנגנונים של הגזענות בתוך ישראל. אנחנו צריכים לבנות מנגנוני שותפות בתוך ישראל, חברה משותפת שהיא בנויה בעצם על שוויון בכוח וגם על אמון שותפים אמיתיים שמדברים על כיבוש ומדברים על היחסים בתוך ישראל. אנחנו מחויבים פוליטית היום, הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, להגיד ליהודים שיש שותפים בצד השני. יש שותפים בצד הפלסטיני שרוצים שלום עם היהודים, ואנחנו מחויבים עם היהודים היום להציג ביחד חזון מדיני לסיים את הכיבוש ולפתור את הסכסוך. כי הפלסטינים ב-67 וגם בעזה וגם בתפוצות הם לא יכולים לדמיין עתיד אחר עם היהודים חוץ מעתיד של מלחמה, סכום אפס. הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל ביחד עם היהודים צריכים לשבור את השיח הזה שאין פתרון, ואנחנו צריכים ביחד כן להציג חזון מדיני אלטרנטיבי שמאפשר גם לשני העמים תקווה ולאפשר להם לראות שיש דרך אחרת שהוא מבוסס על ערכים של פירוק השליטה, על הכרה בשני העמים ועל קידום זכויות אינדיבידואליות ולאומיות לשני העמים. שיש שותף בצד השני, זה מחויבות שלי גם כשאני הולכת לשטחים להגיד שיש שותף בצד השני הישראלי וגם לחבר ולהראות אותו כדי להביא תקווה. אבל לא רק זה, כשאני בונה בתוך ישראל, ההפגנה שהייתה בתל אביב, שהיו בה שותפים יהודים ופלסטינים, כשאני משתפת בה לחברים שלי בתפוצות ולחברים שלי בשטחים, אני מנכיחה את היהודי האחר בעצם, שהוא ליברלי, שהוא רוצה זכויות לפלסטינים והוא נגד הכיבוש. אני מנכיחה אותו בתוך השיח ובמרחב בגדה. זה לא תהליכים קלים, אוקיי? זה לא תהליכים קלים, אבל אין ספק שהפלסטיני אזרחי מדינת ישראל מנכיח את היהודי האחר, היהודי הגזען, היהודי הפשיסטי, אבל גם היהודי האחר בתוך השיחה ובתוך המרחב הפלסטיני. ובעצם פחרה, אולי נתקדם עם עוד כמה שאלות, כן, ותוכלי לענות, כן. כי באמת אנשים יש הרבה עניין, אז בואי ננסה לזה. כן. יש פה שאלה, אולי שתי שאלות שאני אחבר, על ארץ לכולם, אבל בלי שזה יהפוך עכשיו כאילו להיות רק על ארץ לכולם, אם תוכלי לפרט על מה הפעילויות שאתם עושים בארץ לכולם, וגם המטרה היא קונפדרציה או קנטונים, one man one vote, או one woman one vote, one person one vote, איך אתם רואים את הדבר הזה, אבל ממש בקצרה, כי יש פה עוד שאלות שאני רוצה להגיע אליהן. טוב, אנחנו מקדמים בעצם שתי מדינות עצמאיות דמוקרטיות לשני העמים, אבל עם מנגנון קונפדרלי, ובעצם אנחנו גם שוברים את כל השיחה ששלום בא רק בהפרדה בין שני העמים. אנחנו אומרים לא, שלום בא בתוך שותפות בין שני העמים. אנחנו טוענים שהעם הפלסטיני רואה בכל המולדת בין הנהר לים המולדת שלו, וגם היהודים, אם אנחנו מסכימים או לא מסכימים כפלסטינים, היהודים רואים בכל הארץ הזאת בין הנהר לים מולדת, אז זאת מולדת אחת, ואנחנו רוצים לאפשר לשני העמים לנוע בכל המולדת ולאפשר להם לגור ולנוע בכל המולדת. זה אחד, זאת אומרת זה שתי מדינות עצמאיות ב-67, אבל עם גבולות פתוחים ועם מוסדות משותפים של קונפדרציה שמתאמים את הכלכלה המשותפת, הביטחון המשותף, חזרת הפליטים, הנושא של היהודים שגרים בתוך פלסטין, התושבות והאזרחות, זה יותר רחב. אין ספק שאנחנו פועלים בכל מיני מרחבים, גם במרחב הבינלאומי לגייס קהילה בינלאומית, לראות שיש חזון אלטרנטיבי ויש אפשרות שיש יהודים ופלסטינים בתוך ישראל ובשטחים שרוצים עתיד אחר, ולשבור את התודעה הזאת של סכום אפס, שהפתרון הזה, שהסכסוך הוא פתיר. אנחנו גם עובדים בתוך הצד הפלסטיני ובתוך ישראל. בתוך הצד הפלסטיני אנחנו מנהלים שיחות לשבור את הפרדיגמה, גם בתוך ישראל וגם בתוך השטחים, בתוך הגדה המערבית, שעתיד אחר אפשרי, ואנחנו גם מביאים את האנשים לקחת אג'נסי. אני רוצה שהפלסטיני היום יחשוב מה העתיד שהוא רוצה
עם הישראלי, ולא רק שיישאר בתודעה של הקורבנות בגלל הכיבוש, בגלל האפרטהייד ובגלל מלחמת ההשמדה. אני רוצה שגם הוא יחשוב איך הוא היה רוצה העתיד שלו ייראה עם היהודים. זאת אומרת, אנחנו מזיזים מנהיגות חדשה בתוך הצד הפלסטיני, שגם לוקחת אג'נסי לעתיד שלה, ורואה שיש אפשרות לחיות במולדת הזאת עם העם היהודי. אז אולי פה ממש, למעשה נגמר לנו הזמן, אבל נגניב עוד שאלה אחת. שואל יואל, עד כמה הפלסטינים בישראל פתוחים ומעדיפים את רעיונות ארץ לכולם ונתמכים, או שמרביתם מעדיפים את רעיון שתי המדינות וההפרדה לפי 67? אין ספק שעדיין הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, מעדיפים את הפתרון של שתי מדינות של 67, לא בגלל, זה בגלל שהפתרון הזה הוא הפתרון הידוע. אני חושבת שברגע שהם מתחילים לדעת יותר פרטים על הפתרון של ארץ לכולם, ואיך הוא באמת מקדם את הזכויות הקולקטיביות של הפלסטינים, של הקבוצות הפלסטיניות, איך הוא מחבר אותם, ואיך הוא מקדם את הזכויות של הפלסטינים, אזרחי מדינת ישראל, אני חושבת שהפלסטינים יקדמו יותר את הפתרון של ארץ לכולם. לא מזמן עשינו כן פאנל שהציג את שלושת הפתרונות, גם הפתרון של מדינה אחת, פתרון שתי מדינות ופתרון של ארץ לכולם. ההצבעה הייתה פחות על ארץ לכולם לפני שהתחלנו את הפאנל, אבל אחרי שעשינו את הפאנל ונתנו יותר פרטים לפלסטינים אזרחי מדינת ישראל, ההצבעה הייתה יותר על ארץ לכולם. זאת אומרת, וגם נעשה סקר דעת קהל, הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל כן רוצים גבולות פתוחים, כן רוצים שתי מדינות לשני עמים, ואני חושבת שארץ לכולם היא מקדמת, היא יותר מקדמת את השאיפות הלאומיות של העם הפלסטיני. היא מדברת על זכות השיבה, היא מדברת על כל המולדת, והיא מדברת על חיבור בין כל הקבוצות הפלסטיניות השונות, והיא גם מקדמת ביטחון ליהודים בתוך המולדת. זה היה מרתק וגם מעורר מחשבה ומעורר תקווה, ומעורר שבאמת זה טוב מתוך הבור העמוק שבו אנחנו נמצאים, זה טוב לפעמים להרים את העיניים ולהסתכל יותר רחוק. ואת לגמרי אפשרת לנו לעשות את זה. אני ממש ממש מודה לך, ואנחנו במוצאי שבת נפרסם את הפוסטר של שבוע הבא, אבל מה שבטוח זה שאנחנו נהיה כאן ביום שני וביום חמישי בשבוע הבא בעיניים על עזה. תודה רבה פחרה, תודה לכולם. תודה לכם, תודה רבה שהייתם פה היום, ומאוד השיחה הזאת צריכה להתרחב גם במרחב הציבורי. בהחלט כן. יפה, חירה. תודה רבה לכם.